שלגבי התגברות על משבר, הבאתי את המליצה של רבי אברהם בן עזרא, אדם רוכב על אסונו, אסון, ולא ידעתי איפה זה, התאמץ הרב מרדכי ציון ומצא בספר לתורה ולמועדים של הרב זבין פרשת ויחי, אבל הוא בעצמו לא אומר מה המקור. אבל אם הרב זבין אמר, אפשר לסמוך עליו. אבל מי שימצא את המקור, מה טוב. האם מותר להכניס אצבעות לתוך הסדקים של הכותל בשביל לשים פתק או כל סיבה? לשים סידור, לא יודע. זה קשור לסוגיה ביבמות זין עמוד ב' למטה, שמדברת על מצורע. המצורע ביום השמיני הוא חייב להביא את הקורבנות שלו לעזרה. אבל מצורע אסור להיכנס לעזרה. וכל זמן שהוא לא הביא את הקורבנות, לא נתכפר, אסור לו להיכנס. אז יש פה פלונטר. אסור לו להיכנס, ואסור לו, הוא לא יכול להתאר בלי להיכנס. אז אולי הכהן יצא. כי המצורע צריך לשים דם, ולא שמן, לא או רבע לא, אני כבר לא זוכר. לוק שמן על הבוהן של הכהן, אז הכהן יצא. לא, כי הדם והלוג נפסל ביוצא. אז מה עושים? אומרת הגמרא, רש"י מביא שם, הכהן המצורע עומד בשער ניקנור, מכניס את ידו בפנים ושם דם ולוק שמן על הבוהן של הכהן. אבל אסור, ביה במקצת אסורה. אם אסור לו להיכנס, אסור לו גם להכניס את היד. שלוש שיטות בגמרא. זה אסור רק מדרבנן, ופה לא אסרו. זה אסור דאורייתא, אבל פה גזירת הכתוב. אם התורה אמרה שישים, אז הוא ייכנס. להלכה, כן, בגמרא יש שלוש שיטות, ביה במקצת, איסור דאורייתא וחייב כרת, איסור דאורייתא וחייב מלקות, כמו לאו, איסור דרבנן. הראשונים פסקו, הרב"ד דאורייתא, הרמב"ם מדרבנן. על כל פנים אסור ביה במקצת. ופה אתה נכנס קצת לתוך הר הבית. כמובן זה לא רק מי שמכניס אצבעות או פתק או משהו, זה גם מי שמנשק אבן שוקעת, אז הוא נכנס. ויש אחרונים שחששו אפילו אבן בולטת, כי אולי הכותל קצת זז פנימה, אולי. ואולי האבנים נשחקו, ואיפה שהוא מנשק, פעם זה היה בתוך. תירוץ ראשון, אבל הכותל הוא לא מול הר הבית, הוא מול האדמה. זה לא הר הבית, אי אפשר להיכנס שם.
החלק העליון של הכותל הוא באוויר, הוא מול האוויר של הר הבית. אבל איפה שאנחנו הולכים? זה יסוד החומה. זה לא מול הר הבית. דחייה, קדושת הר הבית יורדת עד התהום. כלומר, גם אם אתה חופר מנהרות תחת הר הבית וכולו וכולו, אתה לא יכול. היה הרב גץ, אני חושב, שגילה מערות, נכנס לסוהר הבית, סתם, נכון? יש דבר כזה. שער כניסה להר הבית. מה? שער כניסה להר הבית, מקורי שהוא... מלמטה. פרץ אותו, לא? הוא היה גלוי פעם. הוא היה גלוי? פרץ אותו, פרץ את הקיר. כן. אז הערבים ירדו וסתמו לו. בסדר, ערבים סתמו. כל פנים, קדושת הר הבית יורדת עד התהום ועולה למעלה, עד השמיים. השאלה, מטוס, הליקופטר, מותר לעבור, אי אפשר לעבור, אולי מותר, כי זה נקרא ש... בגלל שהוא לא... זה נקרא אוהל זרוק, אוהל זרוק, סיפור, מונטפיורי, רוטשילד, חשבו שאפשר, שגויים יסחבו באגה, בכזה... הפריון, הפריון, מעל הקרקע ידוע. קדושת הר הבית עולה, יורדת על התהום, ועולה עד התהום. לפי זה, כיוון שיש ביה במקצת, אסור להכניס אצבעות, להכניס פתקים, ואסור אפילו לנשק אבנים. רבנו הרב ציודה היה מנשק רק אבנים בולטות, נכון? רק אבנים בולטות, לא אבנים מוכנסים. ככה כתוב בספר משכנות לאביר יעקב, ודענו בזה הרבה אחרונים, למעשה מותר. בצירוף שלושה דברים. דבר ראשון, ביה במקצת זה ביה, אבל זה נקרא ביה שלא כדרכה. הכהן, המצורע, הוא מכניס ידו דרך השער. זה דרך רגילה להיכנס, אבל אף אחד לא נכנס דרך קירות. אי אפשר להיכנס דרך קירות. זה לא נקרא ביה. דבר שני, לא ברור שהכותל יש לו בכלל קדושת הר הבית. אמנם הוא צמוד להר הבית, אבל אולי קדושתו כמחוץ להר הבית. יש הוכחות לזה שאנשים היו עומדים תחת השערים שבתוך הכותל, ואם הכותל הוא הר הבית והוא נמצא מתחת השער, אז הוא נכנס להר הבית. סימן שהכותל הוא לא הר הבית. מחלוקת, אבל דבר שלישי, מה שביה במקצת זה ביה, זה בעצמו מחלוקת אם זה מדאורייתא מדרבנן. טוב, גם מדרבנן זה אסור, אבל אם אני מצרף עוד שתי ספקות על ביה במקצת, על ביה שלא כדרכה, אף פעם שהוא מקצת יוקר כך, וקדושת הכותל עצמו, למעשה אפשר להקל. האם לשים פתקים או לא פתקים, האם זה לא ביזיון, זה נושא אחר. אין לזה שום מקור לשים פתקים, רק אורח חיים הקדוש, מישהו, אדמו"ר אחד ביקש שישים פתק. טוב, אורח חיים הקדוש הוא קדוש, זה... אבל התעשייה לשים הרבה פתקים, כך נופלים על הרצפה וכו', אין לזה מקור ברור. אי אפשר לפסוק על פי סיפור שאדמו"ר אחד ביקש מאור החיים הקדוש לשים פתק. המנהג לשים פתקים בתוך הקירות של מקומות קדושים
הוא קיים אצל הנוצרים ואצל המוסלמים, והם שיעשו מה שהם רוצים. אבל אנחנו, אתה לא צריך לשים לו פקס. אתה יכול ישירות אס-אמס. גם אפשר להתפלל לקדוש ברוך הוא, נשים לו פתק. הוא לא צריך, הוא שומע תפילה בלי פתקים. איפה הוא צריך לשים פתקים לקדוש ברוך הוא? כן, מי רצה לשאול? לא, לא, זה לא כתוב משום מה. לא כל גזירת רבנן משמע וכולו. אלא היא, בגלל שזה מקצת האיסור הזה לרבנן. אסור לגנוב, אבל למכור תפוחים טובים למעלה, רקובים למטה, זה לא גזל, אני גוזל, אני מכריח. אבל זה איסור דרבנן, לא, שמה בסוף יגנוב, לא, אלא זה, זה, זה בכל זאת משהו גניבה. עיין בספר מוסר אביך, שהגזרות דרבנן, הם לא רק אמצעי זהירות שמה, אלא יש בהם מקצת מן העבירה. אגב, בעניה הוא גם אומר, לא יצא המחת, החיית במחתו בשבת. אבל זה בכלל, זה מתעסק, ולא כדרכו, וזה, הוא אומר, לא, עובדין דוחול. אה, זה דמחת בשבת. לכן, לא כל איסור דרבנן הוא גזירה, שמה תמשיך הלאה, אם לא אתה צודק, כי אפשר להיכנס יותר. כן, יש שלושה נימוקים, על כל נימוק אפשר להתווכח, אבל לא על כולם ביחד. הנציג שלנו במנהרות הכותל... הרב, לפי זה, בתוך חלל השער הזה של הרב גץ, בעיה להיכנס? בעיה להיות? בתוך השער נופל הנימוק השלישי, שזה לא כדרכה. אבל הוא סגור. מה? חלק ממנו פתוח. חלק ממנו פתוח גם. קצת פתוח. אבל זה בכל זאת נקרא כדרכה. כי בחלק הזה אתה נכנס רגיל. אז נשאר לך שני נימוקים. שזה ביה במקצת, ושזה אולי לכותל עצמו, אין קדושת הר הבית. אז אפשר להקל בדבר הזה. אבל... וככה נהגו כל הדורות, חוץ מצדיקים. החזון איש למשל החמיר. לא נשק אבנים, לא, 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 לא. אבל מי ששאל אותו, אמר לו, בבקשה. אתה יכול לעשות. היו גדולים, הרדווז שהכותל הוא לא כותל העזרה, אל הכותל הקודש הקודשים. אז אם זה ככה, כשאתה בכותל, אתה בתוך הר הבית. והרדווז, רדווז, רדווז, הרב של צפת, עמד בקצה השני של רחבת הכותל. אז רחבת הכותל הייתה צרה מאוד. הוא עמד לחוץ, לקיר השני, גם רב חיים, גם הגריז ואחרים, החמירו לא להתקרב לכותל, כי חששו לדעה של הרדווז, שהיא אומנם דת יחיד, שזה לא הכותל של הר הבית, אלא הכותל של קודש הקודשים, שיש הפרש של יהודה לפמה, 5.5 מטר. ולכן, כשאתה בכותל נכנס. אבל זה כבר מועטים שיחמירו בדבר הזה. אבל פי שבכותל יש סברה להחמיר, משל למה הדבר דומה, 10 ימי תשובה, יש שלא אוכלים לחם גוי,
מותר בגלות לחום לחם גוי. אין לחם אחר. אז מותר. אם הוא קשר, כן, מותר. עשרת ימי תשובה לא נאכל לחם גוי. שבוע אפשר להסתדר. עשר ימים אפשר להסתדר. כי זה עשרת ימי תשובה, כתוב. דבר שלא חייבים להחמיר, עשרת ימי תשובה תחמיר. אז הכותל זה כמו עשרת ימי תשובה. ככה אמר הרב צבי טאו, שדברים שמקילים בהרבה מקומות, שם צריך להחמיר, כי זה מקום של קדושה עליונה, לא... אבל החומרה של הרדווז, לא להתקרב בכלל לכותל, זה חומרה גדולה מאוד. יש שראו מעלה לנשק את הכותל, מדין, בסוף כתובות, כי רצו עבדיך את אבניה ואת אפרה יוחננו. ורב, לא זוכר, עמי, היה מנשק את הסלעים. אז אני מנשק את הסלעים? מה? אז קל וחומר לנשק את הכותל. אגב, שם יש דבר מעניין. אחד היה בסוף כתובה, מתגלגל באדמה, אחד היה מנשק את הסלעים, אומרת הגמרא, בגלל עת לעשות לשם, בגלל כי רצו עבדיך את אבניה, ואת אפרה יוחננו. רש"י, כי רצו עבדיך את אבניה ואפרה יוחננו. מה רש"י עושה? מעתיק את הפסוק. אמר הגר"א, האמוראים האלה, הם לא התגלגלו באפר ונשקו את הסלעים. בגלל שכתוב כי רצו עבדיך את אבניה, אלא בגלל שרצו עבדיך את אבניה, נכון? בגלל שהם היו מאוהבים, לא כדי לקיים את הפסוק. כשהגעתי לארץ עם חבר שלי מהשבט, ועלינו בספינה, אז היו לי בספינה, בחיפה. וירדנו על הרציף מלא גריז. הוא אמר לי, מנשקים? אמרתי, כן, ודאי. אז נשקנו את הרציף מלא גריז. והוא היה טעים כמו חידושים של הגריז. טוב, עד כאן.